0903. Night Vision. הבנתי, אנחנו התחלנו כבר את המשחק. יובל שוט נגד קונטרול על דפיט. התוצאה כרגע היא 1-1. יובל שוט הצליח לנצח בדרך שהיא לגיטימית למפה. אני רק אציין שהיא לא הייתה אמורה להיות לגיטימית בתחרות הזאת בכלל, בגלל זה לא לקחנו למשל את הלאדר ורז'ן, לקחנו את ה-ESL. אבל טוב לדעת, וזה לא יהיה יותר, מעכשיו ישחקו על MLG. קונטרול דפיט עושה ספונינג בפינה העליונה, כמובן בחלק העליון של המסך, ובפינה התחתונה יש לנו את יובל שוט, שיפתח גם פה בפורג' פאסט אקספנד, שזה מעניין. מטלופוליס לפי דעתי מוגדרת, חושב, כמפת הזרג הכי טובה כרגע, אפילו אי פעם, פחות או יותר. כשהיה קלוס פוזישנס, כלומר לדוגמה אם הזרג היה פה והיריב שלו היה כאן, הזרג התלוננו שזה לא טוב עבורם. על המפה הזאת, כולל קלוס פוזישנס, שזרג היום מפסידים שם הרבה, היה 60% win rate לטובת זרג. עדיין. זאת אומרת, אחרי שהורידו את הקלוס פוזישנס, זה צפוי רק לעלות משם. אבל יהיה מעניין. אני עוד לא מספיק, חד וחלילה, את יובל שוט. זה בחירה טובה, אם הייתי שחקן זרג, זה המפה שגם אני הייתי לוקח. קל פה לקחת את השלישי, קל להגן עליו, קל לתקוף להריב את השלישי. יובל שוט פה ימשיך לחסום את הנאצ'ורל פום ושם בעצמו את הפורג'. יובל שוט ממשיך, לא? רציתי להגיד ממשיך לעשות פטרולינג, אבל שימו לב לסניקי דרון הזה, שאני לא שמתי לב בדיוק לאיפה, דרך איפה הוא ברח, אבל שם בעצם את השלישי, יותר נכון את השני שלו, במיקום של השלישי, וכמובן, אחרי שיוריד את הפיילון הזה, ישים פה שני מהיר, טרייד טוב, טרייד, הוא לא החליף שום דבר, אבל תוצאה טובה לקונטרול על דפיט. כרגע יובל שוט הולך לראות את זה, אני מניח שהוא ינסה לשים פה קנונים, לחסום את זה, זה משהו מאוד סביר להניח שיקרה. יובל שוט, קונטרול דפיט, יודע את זה ולכן שולח פרוב, עושה פה סקאוטינג, בודק, טוב, טוב, טוב שאין פה פרוקסי, ויהיה לנו ארבעה לינקים בדרך, יורידו את הפרוקסי פיילון בנאצ'ורל. בינתיים הנקסוס עולה, חסימה טובה כאן של יובל שוט. מטלופוליס אחת העומפות אולי שיותר קשה לחסום את הנאצ'ורל, מכיוון שהיא כל כך רחבה, אפשר לתקוף אותה פשוט מכל הכיוונים ונאלצים סוג של להתבצר בתוך עצמכם כאן. יובל שוט, קונטרול דפיט הורס יובל שוט את הפיילון ומיד שם האצ'רי שלישית. בו בזמן האצ'רי השנייה שלו מסתיימת מצב העובדים כרגע 20-17 לטובתו של יובל שוט. המספר הזה כנראה ישתנה בקרוב מאוד לטובתו של קונטרול דפיט, שנצל את כל הבסיסים האלה. נקסוס מסתיים, סאבנטיק סקור עולם, ואנחנו נראה איך יובל שוט יצליח להגן על הפרובים הרחוקים האלה שהקנון הזה לא מגיע להם. אנחנו צריכים לראות קנון נוסף ממוקם פחות או יותר במיקום הזה, על מנת להגן על וספין גייזרס הללו. סיכוי גבוה שנראה בכלל עוד פיילון פה. הפוטוס צריך מאוד להסתגר כאן, הוא לא יכול להתאחב כמו שהוא רוצה. פלוס אחד וופן פליי יובל שוט, בינתיים כיוונו של קונטרול על דפיט. האינג'קטים ממשיכים, חסרה לי קווין בשלישי, שהקווין הזאת נמצאת כרגע ליד הנאצ'ורל, בסיס השלישי שלא מסתיים. מצב עובדים כרגע 30-29 וקונטרול דפיט מתחיל ביתרון העובדים שלו. זלוט אחד יוצא החוצה, יפגוש ארבעה לינגים, יצליח, לא, קרוב, הצליח כמעט להרוג לינג אחד. קונטרול דפיט אחד על היחידות שלו ובורח מהר משם. אנחנו רואים סטוקר, בינתיים קרונובוסט על הסאבנטיק סקור, לא ראינו עדיין את הטק פאט של יובל שוט, והלינקים האלה לא מצליחים להרוג את הזילות הזה, שבינתיים מסתכל עליהם, צופה עליהם, הם צופים עליו. הוא נמצא באגרנד, עכשיו הוא מחליט, טוב נמאס לי, ינסה, יצליח להוריד לינק אחד, כמעט מצליח להוריד לינק אחר שחי עם 5 HP. מצב העובדים כרגע, וואה, דרונאפ מטורף של
של קונטרול על דפיט כרגע עומד על 47 עם עוד 8 בדרך. עכשיו יש לנו פרוקסי פיילון מיובלשוט ועוד 4, עוד 3 גייטים נבנים, מה שמוביל לסך הכל של 4, כולל דאבל גאס. יהיה מעניין לראות כיצד יובלשוט הולך להתקיף עם, עם היחידות האלה. בנוסף, יש לנו טווילייט קאונסיל בדרך מכיוונו של יובלשוט, שזה מעניין, מעניין ממש. יש לנו לר מקונטרול על דפיק, והקווין הזאת עלולה להתאפס טיפה out of position, אבל הלינקס האלה צפויים לקחת את הכוח הזה. אבל שימו לב, ארבעה זילותים שהם פלוס אחד נכנסים, כל לינק הם מורידים בשתי מכות, הלינקים האלה לא ישרדו פה הרבה זמן. יובלשוט צריך להיזהר, ממש על הסטוקר שלו שכרגע נופל, ויובלשוט צריך, להתחיל לעשות כמה שיותר נזק. קונטרול על דפיק כרגע במצב חירום טיפה, עושה מורף להרבה מאוד לינקס ולארבע רוצ'ל, אבל עוד שלושה זילוקים מגיעים, ואני לא יודע איך זה יסתיים. כרגע הזילוקים הולכים לעשות target fire על הספיין, הולכים להוריד את הספיין, אבל באיזה מחיר הסטוקר הזה, הזילות הזה, הרוץ' הזה ימשיך לעשות הרבה מאוד נזק פה. עוד רוץ'ים מגיעים פה, והם יצליחו להדוף את האגרשן הזאת בקלות. בנוסף יש לנו דארק שריין, שמעניין אותי כרגע איפה הוא נמצא. מעניין אותי איפה הדארק שריין נמצא. הדארק שריין נמצא פה. ונראה DTs בקרוב, וזה מעניין. הקווין נופלת פה, והרוצ'יז האלה יצליחו, להרחיק את הזילוטים האלה, הרחק מכאן. בנוסף, יש לנו עוד שלושה גייטים. זאת אומרת, יש לנו פה שבעה גייטים, שזה מספר מאוד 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 גבוה מבחינתו של יובלשוט. פלוס 2 גראונד ופנס כבר בדרך, רוצ' ספיד גם נחקר, ואנחנו עוד לא רואים הרבה רוצ'ז. שימו לב, קונטרול על דפיט כרגע במספר פחות או יותר איפה שהוא רוצה להיות, עומד כרגע על 73 דרונס, זה מה שהוא צריך, טיפה עוד משהו כמו 10 דרונס, והוא סיים לעשות את הדרון-אפ שלו לבינתיים. כל מה שהוא צריך כרגע לעשות זה להתגונן מהדיטיז שהוא לא יודע שהולכים לבוא אליו. אנחנו מדברים על דארק שריין שעומד להסתיים כרגע, האבולושן צ'יימבר הסתיימה רק עכשיו. מעניין אותי לראות את ה-DT הרס הזה. אנחנו רואים כבר שלושה DTs, ארבעה DTs, עושים פה וורפ, ויש פה אוברסיר לקונטרול על דפיט. הוא יהיה מוגן לחלוטין מכל סוג של DT הרס, ואפילו את האקסטנד הזה אני לא מאמין שה-DTs האלה יצליחו לקחת. מורידים אותה לחצי מה-HP שלה, וכרגע יובלשוט לא כל כך מצליח מה שהוא רוצה לעשות. קונטרול על דפיט לוקח את הבסיס ה... הרביעי שלו, יובלשוט כרגע מסיים את הפלוס 2 weapons upgrade, אבל שימו לב כרגע לנתונים, 69 מול 57, 4 בסיסים, בוא נגיד 3.5 בסיסים מול 2, המצב כרגע של control all defeat הוא מצוין, יש לנו 13 roaches בדרך, לא צריך יותר מזה כדי להתמודד עם צבא של פרוטוס, כשהטק EDT'ים, כל מה שאתה צריך זה roaches ו-overseers, והמצב שלך טוב. אני אפילו הייתי תוקף במקומו של control all defeat, כרגע המצב סופלר מטורף, 175 מול 92, עוד 11 roaches בדרך, שהוביל את זה לסך הכל 51 roaches, אפילו עוד 16 בדרך. יובלשוט לוקח את השלישי שלו, אבל אני לא יודע אם זה יספיק לו. בינתיים יובלשוט ינסה לנצל פה וור פריזם על מנת לעשות טיפה DTRS בבסיס. מעניין אותי, כן, יש אוברסיר בבסיס, אבל אין פה יחידות חוץ מהמלכה הזאת, מצב שיכול להיות טיפה מסוכן. יובלשוט מזהה כרגע את ה... ליין העצום הזה של רוצ'ז שנמצאים בדרך לבסיס שלו משני כיוונים שונים. עושה וורפ לעוד שלושה זלוטים על מנת אולי לגרום לרוצ'ז האלה לחזור, אבל אני לא מאמין שקונטרול על דפיט יעשה את זה. כמות הרוצ'ז פה פשוט מטורפת, הנזק שיעשה פה ליחידות גבוה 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 מאוד. בינתיים הזלוטים האלה מצליחים להרוג את המלכה, ויש פה רוץ' אחד שלא הצליח לעשות יותר מדי נזק לזלוטים האלה, והרוץ' האלה פשוט מצליחים להוריד את, את הפורג', יורידו אני מאמין בקרוב גם את הוורפ גייט, יורידו עם פוקוס פייר את הנקסוס, ואני לא רואה את קונטרול אל דפיט שומט את המשחק הזה מידיו. הצבא של קונטרול דפיט נופל, ויובל יוצא מהמשחק. קונטרול דפיט מנפל. כמה רחב זה פס רחב? כמה מהיר הוא אינטרנט מהיר? כולנו רוצים יותר. אבל כמה זה מספיק? פי שניים? פי עשרה? פי מאה?
תשכחו מהאינטרנט שהכרתם ודמיינו יקום שבו הכל אפשרי. בקליק. סרטים ב-HD ובתלת מימן. המוזיקה שאתם אוהבים בכמות אינסופית וזמינות מיידית. משחקים באיכות מדהימה מול יריבים בכל העולם. העבודה שלכם. הסרטים הביתיים שלכם. התמונות של הילדים שלכם. החיים שלכם. והכל במרחק נגיעה. עכשיו תאמינו שכל מה שאתם יכולים לדמיין אפשרי. 013 נטוויז'ן.